הבאות. אז קודקודיות, עזר מציון, פרס מציל חיים. אתם מוכנות? קבלו אותן! בואו לקחת תעודה. בואו אלינו לקחת תעודה. שיר אובי, שרה ויצבן, נוגה יתקוביץ', שירה לוי, מילי ליפטרמן, טליה שובל, שירת טפנק, יהלה מליק, נועה אסיס, נוגה גרצפלד, שירה אמרה, חירות העולם, רוני חקק, שבות חדד, הדס לוי, פרי סקייסט, שירה שימשי, נסר שילו, נועה כהן, טוהר טברסי, עדי אופנהיימר, שירה דויטש, שירה יאיש, תהילה גרוס, הדסה אפטל, נועה זילברצוויג, נועה אלבוי, נוי סלומון, צופיה רבקה כהן, שיראל סוויסה, תהילה קרולביץ', תאיר חייט, איילת חן ורד, חנת בר תקווה, כלי הגיעה, חדווה תוך, אגם בלס, עטרת אליה, שירה שטרנברג, אוריה אסתר גוטמן, הדר מסים, כרמל וח, טוהר מלכה, נועה דינר, חן מעיין לרנר, יהלום דהן, יעל סבן, מיטב רוזנבלום, נעמה לנדו, נעמה בור, איילה ברטלר, אוריה צור, צופיה רוזנטל, טובה גינת, מעיין ארביב, תחיה רוזנברג, הודיה אברג'ל, לירון רבי, תמה ברוש, מי מרים עמויב, אפרת סופר, שי פז, הילה שמר, ורד שרגאי, חירות קבררה, נועם עדי סלול, תחיה אלקססי, רעות בן-מיני, מוריה צדוק, יערה כהן, נועם אירני, אמונה פרל, עמיה גולדשטיין, הדסה שלווה, צהילה בוזגלו, מוריה דנינו, מרים סוזנה, הלל כהן, תהילה צור, שירה שטרית, אמונה אליהו, יעל דהן, אורי נחמני, רות טוב, משי שרון, הדר ברוכים, עטרת מקסימוב, נועם ציון גור, הודיה נאום, מסת דהן, חמוטל שפיצר, מיכל גרוס, מיכל סיוון, תמר וייסמן, אהובה עוזרובסקי, רחל הודיה ישראלי, אליה כהן, אמונה רבי, רחלי גולדשטיין, חירות יעקובוביץ', תהל שרון, רננה שלם. טוב, אם תהיו בשקט, תוכלו לשמוע. איפה הלב? היא פה, לא? איפה הלב? טוב, אתם מכירים את המושג? אתם מכירים את המושג הזה? אתם מכירים? אוקיי, תשאירו השקט. אתם מכירים את המושג הזה? בנות! רגע. מכירים את המושג הזה? המתנחלים האלה? שלושת האולפנות שהגיעו למקום שלישי, שני, ראשון. במקום השלישי
אולפנה שכולה זהב, אולפנת עלי זהב. טליה שובל. שתדעו לכם שאין הרבה כמו טליה שובל. ובמקום השני, בואו תפרגנו, במקום השני אולפנת נריה. אולפנת נריה. אולפנת נריה. במקום הראשון מה זה מסעבות? מה זה מסעבות? מקום ראשון, רגע, שנייה. תן לכם רמז. היה שם פעם משכן. אולפנת שילה. מקום ראשון, שנה שנייה ברציפות. הלל. תראה. רגע לפני שירת אני מאמין והתקווה, אנחנו רוצים להזמין לפה שתי קודקודיות שהן הנציגות, תואר מאולפנת מעלות ויהלום מאולפנת הר חברון. אבל לפני כן, בנות, אפשר שנייה? בנות, שנייה אנחנו מסיימים. בנות, בניים. יש לכם פה עשרות רבות וקודקודיות שהרבה מתוכן בשנה האחרונה שלהם כקודקודיות בעזר מציון. הרבה מתוכן בכיתה י"ב, בשנה הבאה שירות לאומי בעזרת השם. אז זה המקום להודות להן, חלקם כבר 3 ו4 שנים איתנו, ותודה רבה לכם על הכל. רעות ונאור היקרים, מי היה מאמין שהקמפיין המטורף הזה נגמר? מי חשב שבשנה כזאת פסיכית אנחנו נגיע להישגים לא נורמליים? אנחנו ממש זוכרות שלפני כלום זמן ישבנו כולנו בבית אורנית ולמדנו איך מנתחים תמונות, איך הקמפיין יעבוד, ויצאנו לדרך. את האמת, רובנו היינו סקפטיים. לא האמנו שבשנה כזו לא פשוטה נגיע לכאלה הישגים. נכון, אם מסתכלים על כל בית ספר בנפרד, יש כאלה שהצליחו יותר ויש כאלה שפחות. אבל מה זה משנה? בסוף הגענו כולנו לסכומים מטורפים, ובזכות ההצלחה של החודשיים האלה יהיו המון אנשים שיזכו לחיים חדשים. אבל שנייה, התקדמנו מהר מדי. כל זה לא היה קורה אם לא אתם, רעות ונאור היקרים! תצילם בדרבוקה! תצילם בדרבוקה! שניכם, שני אנשים מטורפים, עם אורות בעיניים, לאורך כל הקמפיין. לרגע הייתם זמינים 24/7, עניתם על כל השאלות שלנו, גם הסתומות שביניהם, התעניינתם בנו, חשבתם עלינו, דאגתם לנו, והייתם בשבילנו לכל מה שאנחנו צריכים. בשנה הלא פשוטה הזאת, שכל עם ישראל עובר מלחמה, גם רעות ונאור חווים את המלחמה על בשרם, כי גם להם יש משפחה מגויסת, ולמרות כל הטירוף הזה הם עדיין איתנו ללא הפסקה. תרימו להם. נאור ורעות היקרים, תודה לכם. תודה שזכינו להכיר אנשים מיוחדים כמוכם. תודה שאפשרתם עלינו, ששמחתם עלינו. פשוט תודה על הזכות להיות שותפים במשהו כל כך גדול ועצום שמציל חיים במלוא מובן המילה. מעריכים, אוהבים וכבר מחכים לשנה הבאה, למרות שלא כולנו נהיה. אוהבים,
בנות, בנות שקט. חייב שקט. אני רוצה... חייב שקט עכשיו. חייב שקט. בנות. שקט. עכשיו אני מזמינה כל אחת לקום ולהצדיע לעצמה, כי מגיע לכם תודה. לקום. מוכנים? מוכנות? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. בשירת ההמנון ואני מאמין אנחנו מבקשים מכולם לפני כן פרשה קטנה. כל אחת ואחת פה ואני מאמין תעצום את העיניים, תתפלל